תוכנית האפייה של כיתה ז' היום כיתה שלנו מציגות משהו מיוחד. אנחנו רוצות לראות את כולם איך לעבוד עוגת פינה לחג השבועות. את יודעת למה יש לנו מנהג לאכול חלבי בחג השבועות? הגימטריה של חלב זה חצי שמונה, למה זה 30 ובית זה 2? ביחד זה 40. כנגד 40 יום. משה בהר סיני קיבל הסתרה. סיבה שנייה, שהכלים לא היו מוכנים לאכול בשרי כשר. אתן מוכנות? כן! מצוין. מצליחים לבסס העוגה. שתי כוסות של פרי הקרקים. רבע כוס סוכר. רבע כוס מרגרינה או חמה נמסה. ושלוש תביעות של פירי לחם מוכניות. הוראות הכנה. לערבב את הכל ביחד. ולשים בתנור ל-350 מעלו עד 15 דקות. לשים סינן כדאי שלא תכלכלו. תכלכלו. מצרכים לבלינה. שלוש כספות של גבינה לבנה. שתיים. ארבע ביצים. אחד. אין דם. שתיים. שלוש. ארבע. כפית אחת של תמיצת וניל. לימון אחד סחוט. כוס סוכר. תבנית פאי עם פרי קרקר. לערב את הכל ביחד. לשים לתבנית. Thank you so
טוב מאוד. This is bread. יש עוד שתיים. יש עוד שתיים. זה טעים. זה שלוש. לשים בתנור ל-350 מעלות ל-50 דקות. זה עוגת גבינה עם שוקולד. זה בתנור. שלוש. וואו. יפה מאוד. עכשיו זה נקי. סיים. את יודעת למה... את יודעת למה יש לנו מנהג לאוכל חלבי בחג השבועות? לכו. לכו. רצי, רצי יום. לא טעם. ו... לשים פיצה בבת. I can't do it.